אתם איתנו כאן על רדיו חיפה 175. אנחנו בשעה הקודמת דיברנו עם אמיר הירשברג, שהוא מבעלי קבוצת פיננסים לישראל, ועכשיו איתנו נמצאת מרינה, שהיא לקוחה שחוותה מה זה בעצם פיננסים לישראל, וגם חסכה לא מעט כסף. אהלן מרינה, שלום לך, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים. אז את יודעת, אין כמו סיפור ממקור ראשון, ואין כמו סיפור של לקוחה שחוותה איתה, ונשמח לשמוע קצת מהחוויה שלך, מההיכרות שלך עם פיננסים לישראל, ובאמת, את יודעת, בסוף גם בכסף. כמה כסף הצליחו לחסוך לך כל חודש? הרבה כסף, כמעט היינו בחובות. קודם כל פניתם עבור מה? עבור משכנתה, הלוואות, גם וגם? מה היה המצב שלכם? גם וגם. גם וגם וגם וגם. זאת אומרת, הכל מהכל. גם וגם, כן. גם וגם וגם. אני מבין שהגעתם להחזר חודשי של 9,500 שקלים רק מהלוואות, זאת לפני המשכנתה. נכון. עם המשכנתה הגעתם לכמעט 13,000 שקלים בחודש החזרים. נכון. וואו, זה הרבה כסף כל חודש, להתחיל את החודש ככה ממינוס 13,000. זה משהו מטורף, כן. זה הגיע לרמה שזה בעצם גובר על המשכורות, יצר גירעון חודשי? אין הוצאות מחיה, אין מותרות. לא, ממש לא. אז מה עשית? מה עשיתם את ובעלך? אז פנינו לקבוצת פיננסים, והיה לנו האמת התלבטות, אבל פנינו, וקיבלנו עזרה, ובמקצועיות, באדיבות, שירות מעולה, עזרו לנו. בכמה? אם אפשר לשאול? 7,000 שקל. 7,000 שקל זה מה שאתה משלמת כיום במקום 13,000 שקלים? כן. וואו, זה חיסכון של 5,000 ומשהו שקלים בכל חודש, בהחזר החודשי? כן, נכון. וואו. ממש ככה. פתאום יש כסף לנשום, אוויר, לרווחה, כל חודש. קצת, כן, קצת, לאט, גם קצת זה משהו, מתחילים מקצת, את יודעת, כל דבר. נכון. טוב, אז בקיצור, כל מה שאנחנו שומעים מאמיר, כל מה שככה שמענו, קראנו... שמעתם נכון. יפה, אז את ממליצה. מאוד, בחום. יפה. בחום והמון אהבה, באמת. אז המספר שלהם הוא כוכבית 2005, ואני אזכיר מה שאמר לנו אמיר שעה קודמת, שאין התחייבות, אין תשלום, רק על סמך הצלחה. הצליחו להוזיל לכם, תתחילו לשלם. לא הצליחו, אין יותר מהבנק. באתם לקפה, נפגשתם, לא הלך להם שום דבר, ניסיתם, שווה לנסות. אמת, נכון? אני לא טועה, את זאת עם הניסיון, לא אני. אמת, יפה. מרינה, תודה רבה על השיתוף, מעריך את זה מאוד. תודה רבה. שיהיה לנו בשורות טובות. אמן. תודה רבה. ביי מרינה, להתראות. ביי, להתראות. אנחנו ממשיכים לעדכוני התנועה, פרסמות, וכבר חוזרים אל המוזיקה, כאן ברדיו חיפה.